כולנו יודעים שמעגל מחולק ל-360 חלקים. נקראים גם 360 מעלות. למה דווקא 360? מסיבות אסתטיות ושימושיות. 360 מתחלק למספרים רבים ללא שארית, ביניהם 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 כמובן. פיזיקאים מעדיפים חלוקה אחרת, חלוקה שנחשבת לטבעית יותר. מחלקים מעגל לשני פאי רדיאנים. כלומר, 360 מעלות הם שווים לשני פאי רדיאנים. חצי מעגל, 180 מעלות, הוא פאי רדיאנים. 90 מעלות, רבע מעגל, הוא פאי חלקי 2 רדיאנים. ובאופן כללי, אם נתונה זווית במעלות ונהיה מעוניינים להעביר אותה לרדיאנים, זווית ברדיאנים שווה לזווית במעלות לחלק ל-360 כפול 2 פאי. נניח שנתון לנו מעגל שלם, 360 מעלות, 360 לחלק ל-360 זה 1, כפול 2 פאי קיבלנו 2 פאי, כלומר 360 מעלות הם 2 פאי רדיאנים. וכך נוכל על כל זווית במעלות שנהיה מעוניינים להעביר אותה לרדיאנים. פאי הוא 3.14, 2 פאי הם 6.28. מה טבעי לחלק מעגל ל-6.28 חלקים? נסתכל על הבעיה הבאה ונבין שטבעי לגמרי לחלק מעגל לשני פאי חלקים. נתון מעגל, R ותטא נתונים, ונהיה מעוניינים למצוא את אורך הקשת. נסמן את אורך הקשת ב-S. אם הזווית תטא נתונה במעלות, כאשר תטא במעלות, אורך הקשת S תהיה שווה לתטא, לחלק ל-360, כלומר סך הזוויות במעגל, כפול היקף שלם של מעגל שהוא 2 פאי R. אם לעומת זאת תטא נתון ברדיאנים, אורך הקשת S יהיה שווה לתטא לחלק ל-2 פאי, כלומר מספר הרדיאנים במעגל, כפול היקף של מעגל שהוא 2 פאי R. נשים לב ש-2 פאי ו-2 פאי מצטמצמים, וקיבלנו שאורך הקשת S הוא תטא כפול R. כלומר, קיבלנו קשר מאוד טבעי. אורך הקשת שווה לזווית כפול הרדיוס. אם נצמצם את תטא, כלומר אם נביע את תטא באמצעות S ו-R, תטא שווה ל-S חלקי R. נוכל ללמוד עוד משהו על הגודל רדיאן. S, היחידות שלו הם מטרים. R, היחידות גם הם מטרים. מטר חלקי מטר מצטמצמים, זה אומר שהיחידה רדיאן היא רק מספר. היא לא יחידה פיזיקלית. רדיאן נחשב גם לגודל חסר ממדים. אם נניח נכתוב בעתיד רדיאן לשנייה, נוכל לכתוב את זה גם 1 חלקי שנייה, היות ורדיאן הוא לא יחידה פיזיקלית. גודל שהוא חסר יחידות נקרא גם גודל חסר ממדים בפיזיקה. נשתמש ברדיאנים במספר מקומות. כל פעם שבהם נשתמש ברדיאנים ולא במעלות, נציין את זה בצורה מפורשת. לדוגמה, בתנועה מעגלית שנציג אותה מיד בסרטונים הבאים.